החידושים האחרונים שהיו בארגון העובדים מען בשנה האחרונה, אפשר לציין אותם בכמה מישורים. אחד מהם זה ארגון של מורים לאומנות. אנחנו חתמנו על מספר הסכמים קיבוציים. יש תופעה בישראל ובכל ישראל, אני חושב, שאנשים יודעים על כך שבעצם מורים מועסקים באופן חלקי על ידי עמותות שונות, בעצם סוג של הפרטה של מערכת החינוך, גם מורים לאומנות, גם מדריכים, ואנחנו השגנו הסכמים קיבוציים שמשנים את מצב המורים האלה, מעבירים אותם ממצב שבו הם מועסקים 8 חודשים ומפוטרים ל4 חודשים, ללא ותק וללא זכויות. שינינו את המצב הזה, וכיום הם מועסקים 12 חודשים, ויש להם הסכם קיבוצי שמבטיח את התנאים שלהם, בין היתר פנסיה, בין היתר המשכיות בעבודה, ותק וזכויות סוציאליות. זה תחום המורים. דבר נוסף שאנחנו עשינו זה, אנחנו איגדנו עובדים במפעל בנצרת עילית, מפעל ג'אנה למשקאות ולמזון, עובדים מחבר העמים, יהודים, ערבים, אנשים שבדרך כלל לא כל כך מודעים לזכויות שלהם, אנשים שבמשך שנים סמכו על בעל הבית שלהם, ויום אחד בעיר גילו שבעצם הפנסיה שלהם לא מופרשת לקרן הפנסיה, אלא בעצם עוברת לכיסו של המעסיק. הם פנו אלינו, אנחנו ארגנו אותם בוועד, התחלנו הסכם, התחלנו מסע ומתן, וכרגע אנחנו נמצאים בעיצומו של מסע ומתן, לאחר שאיימנו על המעסיק בסכסוך עבודה. התפתחות נוספת חשובה היא פסק דין תקדימי של בית הדין לעבודה בכל הנושא של העסקת עובדי כוח אדם. אנחנו כבר 4 שנים מנהלים מערכה כזו של עובדי רשות העתיקות. אנחנו הצגנו קרוב ל-100 עובדים מכל הארץ, ביניהם אתיופים ורוסים ויהודים וערבים, מאזור הדרום ועד אזור הצפון. מי שהוביל את המאבק הזה זה בעצם קבוצה של 21 עובדים מאזור ירושלים, מזרח ירושלים, שבעצם יום אחד פוטרו סמוך ל... יש חוק שאומר שאחרי 9 חודשים העובדים אמורים להיקלט בחברה שלהם, סמוך למועד הזה הם פוטרו. אנחנו בעצם ניהלנו מאבק משפטי שבסופו של דבר בית הדין לעבודה פסק לפני כחודש שהעובדים האלה חייבים להיקלט באופן ישיר ולהיות מועסקים באופן ישיר על ידי רשות העתיקות, שזאת רשות ממשלתית שסירבה בתוקף לעשות את זה כל השנים האלה והעסיקה את העובדים דרך כוח אדם. חשוב לציין שחלק גדול מהעובדים שפונים אלינו הם עובדים שגם פנו לוועדים קיימים, ועדים האלה לא כל כך נטו לעזור להם, ולאחר מכן הם פנו אלינו ואנחנו הרמנו את הכפפה, וכמו שסיפרתי בעצם הגענו להישג. הישג נוסף או התפתחות נוספת שיש לנו זה עובדי מפעל רהיטים באזור מישור אדומים. זה עובדים שפנו אלינו לאחר הצלחה שהייתה לנו באזור הזה של עובדים פלסטינים שעבדו בסלעית, שזאת מחצבה. כמו העובדים בסלעית, גם העובדים במפעל בנגריה, במפעל הרהיטים, בעצם מועסקים בשחור, מועסקים חלקם 20 שנה, כשהם לא מקבלים תלושי שכר, לא מקבלים זכויות סוציאליות. השכר שלהם הוא בערך 10 שקלים לשעה. בעקבות ההצלחה של המאבק הראשון בסלעית, פנו אלינו העובדים האלה, אנחנו הקמנו שם ועד, ואנחנו נמצאים שם כרגע בעיצומו של מסע ומתן. וכמו שאמרתי, אנחנו פועלים לארגן עובדים, פועלים אלינו מכל הארץ עובדים ועובדות, אתיופים, רוסים, ישראלים, יהודים, מכל המקצועות. הנושא הזה של העסקה פוגענית היום זה נושא שפגע בכל העובדים בישראל, ככה שהפנייה למען היא מגיעה מכל הכיוונים, חלק אנשים שהם משכילים בעלי תארים וחלק אנשים שהם עובדים יומיים פשוטים. הקשיים שאנחנו נתקלים בהם ונתקלנו בהם בזמן האחרון באמת מאוד קשורים לתודעה של העובדים, אבל הם קשורים למצב שוק העבודה בישראל בכלל. זאת אומרת, חייבים לדעת שבישראל רק 1/3 מהעובדים מאורגנים, ו2/3 לא מאורגנים. זאת אומרת שצמח פה בישראל, צמחו כמה דורות של עובדים חדשים, צעירים, שלא מכירים את המושג הזה עבודה מאורגנת. אנחנו נפגשים בזה באופן יומיומי. הם צמחו לתרבות של חברות כוח אדם, ושל העסקה פוגענית, ושל קבלני שירותים למיניהם, וכשאתה בא ואתה מסביר להם על עבודה, על התארגנות במקום העבודה,
הדבר הראשון שאתה מגלה זה בעצם חשש גדול, פחד, חוסר ידיעה, חוסר היכרות של החוק, מה מותר ומה אסור, וחשש גדול מלהתארגן. חלק גדול מהעובדים שאנחנו פוגשים אותם באופן יומיומי, ביניהם עובדים שהזכרתי קודם במפעלים, ביניהם עובדי רשות העתיקות, עובדים פשוטים, ביניהם נהגי משאיות, חלק גדול מהם עובדי חבר העמים, עובדים יהודים ולא יהודים שהגיעו לארץ ונקלטו פה ויש להם מוסר עבודה מאוד גבוה והם עובדים מאוד קשה, אבל אין להם, חלקם הגדול לא מדבר עברית טובה, לא יודע מה מגיע לו ומה לא מגיע לו. באותה מידה אנחנו נתקלים עובדים ערבים שלא יודעים בדיוק מה הזכויות שלהם, אנחנו נתקלים הרבה מאוד, אחד הפרויקטים שלנו זה נושא של העסקה בקרב נשים ערביות, האבטלה מאוד מאוד גבוהה בקרב נשים ערביות, רק פחות מרבע מהן משולב בעבודה והיתר נמצא מחוץ למעגל העבודה בכלל. והאנשים האלה שלא קוראים עברית, שלא יודעים את הזכויות שלהם, זה אנשים שמאוד מאוד מאוד קשה להם הנושא של ההתארגנות. יש נושא שמכביד על זה עוד יותר, וזה ההיצע של מקומות העבודה באזור המגורים שלהם. החל מהפריפריה, אם דיברתי קודם על נצרת עילית, מעט מאוד עבודות יכולות להיות באזור הזה. כפרים ואזורים ויישובים ערבים, מעט מאוד היצע. עובדים שפנו אלינו מקריית גת ואשקלון, שזה פריפריה בדרום, גם כן ההיצע של העבודה מאוד נמוך, ולכן כשאתה בא ואתה מדבר על התארגנות, נוסף לכך גם המכשול הזה והפחד שהם לא ימצאו עבודה לאחר מכן ושהם יהיו מפוטרים. קושי נוסף זה בעצם אדמה חרוכה, או אפשר להגיד ניסיון מר מאוד ותחושה של הזנחה של האיגוד המקצועי הראשי פה, שהוא ההסתדרות, תחושה של הזנחה רבת שנים וארוכה שאנחנו פוגשים אותה בכל מקום ובכל צעד, החל מהבטיחות ועבור בתנאי התעסוקה וקלה בנושא של ההתארגנות עצמה. אנשים לא מאמינים באיגודים המקצועיים בגלל שהאיגוד המקצועי זנח אותם, בגלל שוועדים גדולים דואגים לעצמם ולא דואגים לעובדים הפשוטים. חלק גדול מהעובדים שפנו אלינו זה עובדים שפנו קודם כל לוועדים הקיימים במקומות העבודה שלהם, שהם מאוגדים. הוועדים האלה לא הסכימו לעזור להם. וכשאנחנו באים ומדברים איתם על ההתארגנות, יש חשש ויש אכזבה ויש קושי. שלושת הדברים האלה ביחד הם מכשול מאוד מאוד גדול בנושא של ההתארגנות, אבל יחד עם זה יש בזמן האחרון תנופה של התארגנות, הנושא הזה עלה לסדר היום הציבורי, בית הדין לעבודה מאפשר את זה, קידם חוקים שמאפשרים היום, אם יש שליש מהעובדים שמצטרף לאיגוד מקצועי, הם יכולים להקים ועד ולשאת ולתת, האיגוד המקצועי נושא ונותן יחד עם הוועד, עם המעסיק, ובהחלט יש כאן אפשרות לשינוי, אבל זה לא פשוט. מען זה איגוד מקצועי אינטרנציונליסטי. זה מען שם בראש את הנושא של זכויות שוות לכל. על מנת להגיע למצב של זכויות, של שוויון בזכויות, אי אפשר להפריד בין הפוליטי למעמדי, מה שנקרא. אי אפשר לעשות איגוד מקצועי סתם שאין לו אג'נדה פוליטית. זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לעשות קואליציה שהיא אנטי-קפיטליסטית ולשכוח מהכיבוש. אין דבר כזה. רבע מהתקציב שלנו הולך לביטחון ולהתנחלויות. איך אנחנו נבקש צדק חברתי? אנחנו מדברים על מאבק למען צדק חברתי ושוויון הזדמנויות לכולם, אם זה רוסים ואם זה אתיופים ואם זה ערבים ואם זה יהודים ואם זה לא יהודים, לכולם. צריך להיות פה צדק חברתי. על מנת להגיע לזה, חייבים ליצור קואליציה שהיא מחברת את המאבק בכיבוש במאבק המעמדי. אנחנו כמען, בהחלט השקפת העולם שלנו היא סוציאליסטית, אבל אנחנו, והשאלה הזאת היא עומדת על סדר היום הציבורי, לא רק בישראל, בעולם כולו, לאור הכישלון של הקפיטליזם והכישלון של הגלובליזציה. אבל כמו שאנחנו רואים באזור שלנו, אנחנו חושבים שבאזור שלנו המאבק שמתקיים כרגע זה מאבק למען דמוקרטיה וצדק חברתי. ואם אנחנו מסתכלים על תנועת המחאה בישראל, אם אנחנו מסתכלים על תנועות המחאה והמהפכות באביב הערבי, במדינות מסביבנו, במזרח התיכון, אנחנו רואים מאבק צודק של עמים שמעשו בדיכוי שלהם, ומדברים על השגה של הפלה של דיקטטורות והשגה של דמוקרטיה, ומאבק של פועלים למען צדק חברתי.
אנחנו עוקבים מקרוב אחרי מה שקורה בכל האביב הערבי במדינות מסביבנו. אנחנו רואים במצרים איך שמתהווה שמה, מתהווה שמה מעמד פועלים חדש, איגודים מקצועיים חדשים שקמים, אלטרנטיבה לאיגוד ששיתף פעולה עם מובארק, שהיה מטעם השלטון הדיקטטורי, ואנחנו חושבים שזה העתיד של האזור הזה. העתיד של האזור הזה זה מאבק למען דמוקרטיה וצדק חברתי, ואני חושב שזה גם קשור לשאלה ששאלת אותי קודם, בנושא של, של, של מאבק בתוך ישראל. אני חושב שאי אפשר להפריד את העניין הזה של האג'נדה המדינית, הפוליטית, והאג'נדה הכלכלית מעמדית. כן, אני חושב שמה שמייחד אותנו במען, זה התייחסות אינטרנציונליסטית לאדם כאדם. כל אדם מגיע לו שוויון זכויות. עובד, הוא עובד, הוא עובד, וזה לא משנה למי הוא מתפלל, ואיך, מאיזה שכונה הוא הגיע, ומאיזה מדינה הוא בא לפה, ובאיזה עיר הוא גר, האם זה במרכז או בפריפריה. אנחנו פועלים ככה באופן יומיומי, אנחנו מתרגמים את האתרי אינטרנט שלנו לרוסית, לערבית, לעברית, לאנגלית. אנחנו פונים אל כל הקהלים באותה שפה, אין לנו שפה כפולה, אנחנו מדברים בעברית, ערבית, רוסית, עם אותם דגשים. אנחנו חייבים להיאבק ביחד, מפני שמה שעומד מולנו זה ארגון של בעלי הון, טייקונים, קפיטליסטים, שמאורגנים טוב מאוד. ואם אנחנו רק שמים לב לממשלה שיש בישראל, הממשלה בישראל היא בדיוק מורכבת מאותה תפיסה של תמיכה בטייקונים קפיטליסטים מצד אחד, ומצד שני תמיכה במתנחלים והגברת ההתנחלויות והנצחת הכיבוש. ככה שמבחינתנו התשובה לזה היא איגוד מקצועי אינטרנציונליסטי שיש לו אג'נדה כזאת, שלא מתבייש בה וגאה להגיד אותה בכל רם. זה מה שמייחד את מען.